היי, ברוכות הבאות לבלוג שלי, מעיין אלמגור, אימא מעניקה. והיום אני רוצה לדבר איתכם קצת על השינוי שהתינוק שלנו עובר במעבר שלו מהחיים הרחמיים בבטן שלנו החוצה. אנחנו שומעות המון המון את המשפט, אל תחזיקי אותו הרבה בידיים, שלא יתרגל, שלא יהיה מפונק, אחר כך הוא לא ירצה להיות בעגלה, הוא לא ישן במיטה שלו. אז אני רוצה רגע לעשות סדר בעניין הזה, שגורם לנו הרבה מאוד מתח ולחץ. בואו נזכור רגע, מה היו התנאים שבהם התינוק שלנו חי כשהוא היה ברחם. אז קודם כל, הוא היה ממש ממש מקופל, נכון? בדפנות הרחם. דפנות הרחם היו כל הזמן לוחצות עליו. הוא היה מקבל אוכל דרך חבל הטבור כל הזמן. זאת אומרת שהוא לא היה חש בכלל תחושה של רעב. הוא לא היה חש שום כאב כמו כאבי בטן שהוא מרגיש היום כשהוא בחוץ. וגזים. הגוף שלו כל הזמן היה מוחזק. כך שהוא כל הזמן הרגיש את כל קצוות הגוף שלו מקבלות קונטרה משק מלא שפיר. היום בעצם הוא פתוח, הוא מאוד מאוד חופשי. הידיים שלו והרגליים שלו זרוקות לכל עבר. והוא לא בטוח איפה הוא מתחיל. ואיפה הוא נגמר, והדבר הזה יוצר תחושה מאוד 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 חזקה של לחץ, של סטרס. מעבר לזה, כוח המשיכה זה משהו שהוא לא היה מרגיש, הוא היה חי בסביבה מימית שכל הזמן הוא היה צף בה. כמובן, שגרפסים, חום, קור, כל הדברים האלה, הם לא היו דברים שהוא צריך לעשות, הוא אפילו לא היה צריך לאכול, והוא לא, כמו שאמרתי, לא היה מרגיש תחושה של רעב. אוכל כל הזמן היה מגיע, הוא לא היה צריך להתאמץ בשביל לקבל את האוכל הזה. זאת אומרת, אתם כבר מבינות שהמעבר הזה מכאן לכאן הוא בפני עצמו חוויה קצת טראומטית, כי יש פה הרעת תנאים משוגעת. ובאמת במלון של האימא, בבטן, היו תנאים הרבה יותר טובים ממה שיש לו בחוץ. ולכן זה קצת מסביר לנו וקצת עושה סדר על למה הוא לא מרוצה, על למה הוא בוכה, על למה קשה לו. והתפקיד שלנו כהורים הוא בעצם לעזור לו כמה שיותר לעבור את לעשות את המעבר הזה מהבטן החוצה בצורה כמה שיותר הדרגתית וכמה שיותר קלה. ולכן כשאומרים לכם בפעם הבאה אל תחזיקי אותו בידיים שלא יתרגל, תגידו שהוא לא התרגל, הוא מגיע רגיל, נכון? אמרנו, הוא היה פה עד לפני שנייה. הוא רגיל לזה, זה הבסיס שממנו הוא מגיע. ופתאום הוא יוצא החוצה. ולכן התפקיד שלנו כהורים הוא לעזור לו להיגמל מהדבר הזה לאט, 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 לאט. וככל שנעשה את זה עם יותר ביטחון ובאופן יותר הדרגתי, עם חוויה טובה יותר, התינוק הזה מהר מאוד ירצה לזחול ולהתרחק מאיתנו, כי זה הטבע שלו וזה הבסיס מבחינה התפתחותית. ולכן אני רוצה לתת לכם שלושה כללים שיעזרו לכם להרגיע את התינוק שלכם כשהוא בוכה, לעזור לו להרגיש בבית, לעזור לו להרגיש כמה שיותר קרוב לרחם. זה הולך ככה. תזכרו את ראשי התיבות מתוק. מה זה מתוק? ראשי התיבות של מתוק מתחלקים למגע, ובואו נדבר שנייה על מגע, כי תינוקות לא אוהבים שנוגעים בהם נורא נורא בעדינות כדי שהם לא ישברו. לא, הם אוהבים מגע שהוא מגע עמוק, חזק. תחשבו על עצמכם שאתם עושות עיסוי, מסאז' אם מישהו עושה לכם קיצי כזה, זה מדגדג, זה לא נעים, זה בטח לא נותן תחושה של ביטחון. אם מישהו נוגע בנו חזק או לוחץ לנו יד בצורה חזקה, אז זה נוסח בנו הרבה יותר ביטחון. לכן אנחנו רוצות מגע שהוא מגע עמוק, מגע שהוא מגע חזק, מגע שהוא מצמיד את הילד אלינו. אוקיי? אז זה דבר ראשון. הדבר השני הוא תנועה. התינוקות שלנו מאוד אוהבים תנועה. תזכרו שברחם הם כל הזמן היו בתזוזה. גם כשהייתם יושבות במשרד ומדברות, אתם מדברות עם אנשים, אתם מזיזות ידיים, כל הזמן התינוק הזה בתנועה. שלא נדבר על מצב שבו אתם הולכות, ויש את הצעדים של ההליכה שלכם, שמייצרות תנועתיות. זאת אומרת שהם כל הזמן בתנועה. תזכרו שבערב כשהייתם מגיעות הביתה ויושבות על הספה אחרי יום עבודה קשה, פתאום, הופ, התינוק מתחיל לזוז, נכון? הנושא השמיני, הבטן ככה מתחילה לזוז. זה לא במקרה. העגלה עצרה. ואז באמת אנחנו רואות הרבה יותר תנועתיות. ואותו סיפור פה, הוא בידיים שלנו בתנועה, הוא רגוע. הנחנו אותו במיטה, פתאום הוא מתעורר. זה לא במקרה. זה מה שהוא חווה והיה רגיל אליו 9 חודשים ברחם. לוקח זמן
להסתגל למשהו אחר. אז אמרנו מגע, שהוא מגע עמוק, אמרנו תנועה, וגם בתנועה חשוב מאוד שזה לא יהיה אני רוצה שתרגע, למה אתה בוכה? למה אתה בוכה? כי זה, זו תנועה מאוד מלחיצה. אנחנו רוצים תנועה שהיא הרבה יותר איטית. איטית, או אפילו קצב של הליכה. ממש קצב של הליכה, משהו איטי, רגוע, כשאנחנו רגועות, התינוק שלנו רגוע. דבר אחרון הוא הנושא של קול. מגע, תנועה וקול. התינוק שלנו היה רגיל לשמוע אותנו. גם את פעימות הלב שלנו, שזה מה שהוא שמע ברחם, זה הצליל הראשון שהוא מכיר מהשנייה שהשמיעה שלו התפתחה. וגם הדיבור שלנו במשך 9 חודשים, זה מה שהוא שמע. את הדופק שלנו ואת הדיבור שלנו, ולכן זה מה שמרגיע אותו. יותר מכל מיני דברים שעושים רעש לבן ויותר מכל דבר אחר. אז נרצה לשים אותו קרוב ללב שלנו, באזור החזה, בתנוחה הזאת, בתנוחה הזאת, בתנוחה הזאת. כל התנוחות האלה, תנוחות שבהן הוא קרוב אלינו ללב, וברגע שהוא שומע את הדופק הזה, זה צליל מוכר, זה צליל שהוא כבר יודע שמרגיע אותו, וזה מאוד מאוד עוזר לו להירגע. דבר נוסף זה באמת לדבר אליו, באופן כללי אני מאוד ממליצה לדבר לתינוק, ולהגיד לו מה אנחנו הולכים לעשות, ומעבר לזה לדבר איתו, ולתת לו לשמוע את הקול שלנו. כל מיני דברים מהסוג הזה שהם מונוטונים, הם מרגיעים, הם מאוד עוזרים להוריד הילוך, והם בעיקר מוכרים. אמרנו שאנחנו רוצות לתת לו את התחושה שהוא בבית, ומה שהוא מכיר זה מה שהיה פה, וזה מה שנרצה. אז מגע, תנועה וקול. הצלחה מובטחת, לכו תנסו את זה בבית. ביי!